בוקר טוב. זוגן השיח והוא עכשיו פורח. ולמה הוא נקרא זוגן? כי יש לו עלים בזוגות זוגות. מה המיוחד בצמח הזה? שהוא לפי האקלים, לפי מזג האוויר, הוא מתחיל להשאיר את העלים שלו עד שהוא נהיה בעצם יבש, אבל הוא לא מת. אפילו שהוא כמעט יבש הוא לא מת, הוא ממש, הוא חשוף לגמרי בקיץ. תראו, יש לו פרחים נורא יפים זוגות זוגות, הנה תראה, זוגות זוגות. וכל הזוגות האלה, כשמתחיל להתייבש, פה עכשיו הוא קיבל מים אז הוא ירוק, איפה שלא היה מים הוא נשאר צהוב, אבל ברגע שיהיה לו מים הוא מתחיל להוריק, מתחיל להיות ירוק, מתחיל להצמיח את העלים שלו, את העלים האלה. אבני הצור שיש פה, מה מקורם בעצם? כאן את הסנון שהוא מורכב מצור ומקרטון, ופשוט זה מגיע מהערים האלה שם ליד נחל אשלים ונחל, איזה נחל? עמיעז, וזה מגיע משם.